שבו אדם שמתחזק, אבל הוא לא יודע מה להגיד לילדים שלו, איך לחנך, כי אין לו את הכלים לחנך את הילדים. איך אדם שאין לו את הידע בתורה, הוא מתחיל כמעט בכלום, הוא יכול לחנך את הילדים שלו בתורה אווירת שמיים. נראות להם אהבה גדולה. זה הדרך הכי טובה לחנך ילד. לא משנה מה, גם אם אתה לא יודע מה ללמד אותו, אם אתה מראה לו אהבה, אתה יכול להשיב אותו אל הדרך הנכון. זה הדרך הטובה ביותר בשביל לגלות לילד אהבה או מה שצריך. זה התקשורת הכי טובה, כי שהילד יתקשר באבא ויואב אותו, אז פשוט הוא ילך אחריו תמיד. והפוך, אבא שמלמד את הילד שלו הרבה, מלמד אותו מוסר ולמד אותו דרך ארץ וכופה עליו הרבה דברים, אבל הוא לא אוהב אותו, הילד יעשה מה שאבא אומר. בזמן שהילד יגדל ויהיה עצמאי, הוא יפרוש מאבא ומהדרך של התורה. כי זה מתחיל מזה שהאבא לא מגלה אהבה לילד שלו. צריך לגלות אהבה לילד, אחרי זה משם להמשיך.